מי שעבר ובישל בשבת, אם עשה כן במזיד, שידע שהיום שבת ומלאכה זו אסורה, אסור למבשל עצמו לאכול מתבשיל זה לעולם, אפילו אחר השבת. ולאחרים מותר לאכול מהתבשיל במוצאי שבת מיד, ואף אם בישל במזיד לצורך אחרים, התבשיל מותר לאחרים במוצאי שבת מיד. ובישראל מומר העושה כן דרך קבע לצורך אחרים, ראה בעזרת השם סעיף ח'. אין צריך להמתין במוצאי שבת שיעור שיספיקו לבשל את המאכל במוצאי שבת. המבשל בשבת במזיד לצורך עצמו, אף שהתבשיל נאסר עליו לעולם, עם כל זה מותר לו למכור את התבשיל לאחרים, ואין צריך לנקות דמי הבישול במחירה, שאין מעשה שבת באופן כזה אסורים בהנאה. המבשל בשבת בשוגג, דהיינו, שהיה סבור שמלאכה זו מותר לעשותה בשבת, או שעשה כן על פי הוראת חכם שטעה בהוראה, או שחשב שעדיין לא נכנסה השבת, בכל כיוצא בזה התבשיל אסור בו ביום בין לו בין האחרים. ובמוצאי שבת התבשיל מותר באכילה גם למבשל מיד, ואין צריך להמתין בכדי שיעשו. ומה שמצוי כיום באיזה אנשים אומרים על כל דבר, אין בזה כלום, ואף שמסבירים להם את ההלכה אינם מקבלים, אינו חשיב כשוגג, אלא הדבר נחשב כעושה מלאכה במזיד. ויש אומרים שבמקום צורך יש להקל בשוגג להנות מאותה מלאכה אף בשבת עצמה, אולם אין להקל בזה לספרדים אף במקום צורך, אחר שקיבלנו הוראות מרן השולחן ערוך, והוא אסר להנות מאותה מלאכה בו ביום גם בשוגג. ולכן אם עברו ונתנו בשוגג על הפלטה תבשיל שלא נתבשל כלל והתבשל בשבת, אף אם אין להם תבשיל אחר, יאכלו לחם ושאר מאכלים, ולא יקלו בזה. וכל זה בדבר שיש בו בישול מן התורה. אבל בדבר שאין בו איסור בישול אלא מדרבנן, ועשה כן בשוגג, מותר להנות מאותה מלאכה. אם שאל דבר הלכה לחכם הבקי בהוראה והתיר לו הדבר ועשה כן על פי הוראתו ואחר כך נתברר שאותו חכם טעה בהוראה, חשיב כשוגג אחר שעשה על פי הוראת חכם. אבל אם שאל לרב הידוע מפורסם כמי שאינו בקי בהלכה והשיב לו להתר ועבר ועשה כן בשבת על פי הוראתו ואחר כך נתברר שאותו חכם טעה בהוראה, יש לומר, תחשיב כעשה במזיד ואסור לו ליהנות מאותה מלאכה. שמאחר וחכם זה ידוע מפורסם לכל, שאינו בקי בהלכה, לא היה לו לסמוך עליו. הדבר פשוט שדין איסור הנאה ממלאכת שבת שייך בכל מלאכות שבת, ולא רק במלאכת מבשל. מלבד במלאכת בורר מעיקר הדין כאשר, התבהר בסעיף עין בעזרת השם, ולעניין מלאכת הוצאה כתוב בסעיף סמך וב. ולכן גם מי שעבר על מלאכת מבעיר או תוכן או מלבן וכל כיוצא בזה, אסור להנות מאותה מלאכה בשבת. לפיכך מי שקיבס בשבת במזיד, אסור לו להשתמש בבגד זה לעולם, כדין המבשל בשבת במזיד, שאסור לו התבשיל לעולם. וכיצד יעשה? יעשה, יחזור ויתנפם בחול וחפשם, ואז מותר להשתמש בהם, אבל לחפשם בחול בלי שיתנפם תחילה, אין להתיר. וכן אם עבר ושטח כביסה בשבת על חבל כביסה, אם עשה כן במזיד, והבגדים נתייבשו, אסור ללובשם בשבת, אבל אחר השבת מותר. ומכל מקום, אם לא ידע שאסור לשטוח בגדים רטובים בשבת, ו... שטחם בשוגג ונתייבשו, מותר ללובשם בשבת, שמאחר והאיסור מדרבנן, לא גזרו שוגג, עת ומזיד. חילוני מומר לחלל שבת בפרסיה,
שעבר ועשה מלאכה אסורה בין התורה בשבת לצורך אחרים, במזיד, אם עשה כן באופן ארעי ולא בקביעות בכל שבת, מותר לאחרים להנות ממלאכתו במוצאי שבת מיד, ואין צריך להמתין ברדי שיעשו, ובפרט אם הדבר נעשה בניגוד לרצונם. אבל אם עושה כן באופן קבוע, כגון בעל מסעדה או בית מלון המבשל בקביעות לצורך אחרים בשבת במזיד, אסור גם לאחרים להנות מאותו תפשיל לעולם, אף אם לא ציווה אותו לבשל בשבילו בשבת, שכיוון שהוא עושה כן במזיד בקביעות, יש לאסור בזה כמו למבשל עצמו. המבשל בבין השמשות של ערב שבת, או בבין השמשות של מוצאי שבת, דהיינו שנתן גדרה עם תפשיל שלא נתבשל מערב שבת על גבי קירה או פלטה בבין השמשות. אף אם עשה כן במזיד, בדיעבד יש להקל או להנות מהתפשיל בשבת, שאף שאסור בהחלט לעשות מלאכה בבין השמשות משום דספק דאורייתא לחומרה, מכל מקום לעניין איסור הנאה ממלאכת שבת, שאינו אלא מדרבנן, יש להקל משום דהבה לספק דרבנן ולכולה. ולכן אם עבר ונתן דבר חי שלא נתבשל כלל על הפלטה של שבת בבין השמשות של ערב שבת, אין לאוסרו משום מעשה שבת. אם בישל אחר צאת הכוכבים בליל שבת, אך עדיין לא הגיע זמן צאת הכוכבים אליבא דרבן אותם, יש אומרים שגם בזה מותר להנות מהתפשיל בשבת, שמאחר ולדעת רבן אותם והראשונים אשר אמו אין איסור בישול בעת זו, אף שאנו תופסים עיקר לאסור בזה, בדיעבד מותר להנות מהתפשיל, ולעניין הלכה נראה להחמיר בזה, רר שפשט המנהג שלא כדעת רבן אותם. ואף תינוק שנולד אחר צאת הכוכבים של זמן הגאונים, מלין אותו בשבת ללא כל חשש, כן הוא לעניין הנאה מתפשיל שנתבשל בשעה זו, שיש להחמיר שלא להנות ממנו, ודינו כדין המבשל בשבת. ומכל מקום, אם אין לו מאכל אחר זולת התפשיל זה שנתבשל קודם זמן רבנו תם, יכול לסמוך על דעת המשנה ברורה ולהנות מתפשיל זה בשבת, אף אם בישל במזיד, ורק בחיי גבנה אפשר לסמוך על המשנה ברורה לדידן. המבשל בשבת במזיד, שהתפשיל אסור לו עולמית, הגדרה שבישל בה מותרת לו למוצאי שבת ואינה צריכה שום הכשר. ומכל מקום, אם אפשר, נכון להחמיר להגעיל את הגדרה, ואף כלי חרס יש להתירם בהגעלה ג' פעמים, אבל לאחרים הגדרה מותרת אף בלי הכשר לכל הדעות. ולפיכך, מי שהוריו מחללי שבת ומבשלים גם בשבת, אבל שומרים על כשרות המוצרים, מותר לו לאכול אצלם בימי החול, אף שמבשלים באותם כלים שבישלו בהם בשבת. ואם עברו בשלו אחר השבת באותה גדרה שבישלו בתוכם בשבת, אף אם בישלו בגדרה במזיד, אין צריך לשער 60 כנגד הבלוע בכלי. מי שעבר ונתן בשבת ביצים לא מבושלות עם קליפתן לתוך גדרת חמין והביצים נתבשלו, אף שאסור לאכול מהביצים בשבת ככל דבר שנתבשל באיסור בשבת, מכל מקום אין לאסור את התפשיל ומותר לאוכלו בשבת. וגם אין צריך לבדוק אם יש בה ביצה דם או לא. תפשיל שנתבשל בשבת במזיד ונתערב בתפשיל אחר כשר, ויש בתפשיל היתר שיעור ביטול כנגד התפשיל שנתבשל בשבת, התפשיל מותר באכילה אפילו בשבת, ואפילו לאחרים יש להתירו בשבת, ואינו נחשב כדבר שיש לו מתירין שאינו בטל. שמתוך שלמבשל אין לו דין דבר שיש לו מתירין, שהרי אסור לו עולמית, גם לאחרים יש להתירו, אף שלאחרים יש יותר במוצאי שבת. אם שפך מים צוננים שלא נתבשלו לתוך תפשיל הנמצא על הפלטה, ועשה כן במזיד, כיוון שהמים לא נאסרו מקודם בפני עצמם, באיסורם הבישול נעשה עם התערובת, אין בו משום דבר שיש לו מתירין.
אם עבר ושפך ושוגג מים צוננים שלא נתבשלו לתוך תבשיל הנמצא על הפלטה. ויש שיעור ביטול בתבשיל, אף שהתבשיל יהיה מותר לכולם במוצאי שבת, גם למבשל, אינו נחשב כדבר שיש לו מתירין, שאינו בטל אפילו באלף, שלא ייתכן שבישול בשוגג יהיה חמור יותר מבישול במזיד. וכיוון שבבישול במזיד לא נחשב כדבר שיש לו מתירין, אחר שלמבשל עצמו אסור עולמית, ממילא גם במבשל בשוגג לא נחשב כדבר שיש לו מתירין. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.